יש מעשה מעניין שמספרים שפעם אדמו"ר האמצעי, הבן של בעל התניא, ביקר בעיירת רגוצ'וב, ביקר שם בפורים, אה, וכשהגיע ליל פורים היה שם בעל קורא חסיד של אבא שלו, יהודי מבוגר, קראו לו רב יוסלה, היה חסיד של אדמו"ר הזקן של בעל התניא, והוא קרא במגילה, מגילת אסתר. כשהוא הגיע למילים שהמן אומר, ויאמר המן בליבו, למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני, אז הוא לא הצליח להתאפק הוא עשה כזה ירק והיווה את הפנים שלו וצעק כזה יפה יפה, כאילו נגעל מהמחשבה הגסה והגאוותנית הזאת של המן, שברגע שהוא שומע שהמלך רוצה לכבד מישהו, למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני, פשוט נגעל ממנו. למחרת בבוקר חשבו החסידים שאולי הרבי לא ייתן לו עוד הפעם לקרוא, כי האדמו"ר האמצעי היה מצד אחד מעורר מאוד להתרגשות והתפעלות, מצד שני הוא חיפש שזה יהיה, אצל החסידים קוראים לזה בלי חיצוניוס, שלא תראה את ההתלהבות שלך כלפי חוץ, תעשה עבודה פנימית, מה אתה מתחיל מול כולם, אבל הוא אמר לו, זה היה ממקום אמיתי, ביקש ממנו עוד פעם לקרוא גם בקריאת הבוקר, וגם בסיום הקריאה הוא הוציא מטבע זהב יקרה, ואמר לו זה דמי מגילה, על זה שקראת. ואז שראו שהרבי נותן כסף, אז כולם גם הוציאו כסף. התברר שהאדמו"ר הזקן בירך אותו שיהיה לו עשירות, ומאותו הפורים הוא באמת התעשר מכל הכסף שכולם נתנו לו. אבל זה סיפור מעניין שעובר במסורת, ואנחנו יודעים שהמן, כן, אפשר לתפוס מקום לקראת המגילה פה בפורים. המן באמת אנחנו רואים את זה בצורה מפורשת שכל כולו מלא בגאווה ובגסות, כן, הוא כל הזמן מחפש שישתחוו לו והוא הכי חשוב, וקופץ ראשון להגיד את הדעה שלו, מה צריך לעשות עם ושתי, והוא מלא בגאווה. אבל באמת הוא לא המציא את השיטה, כן? אמרנו סך הכל, האגגי מזרע עמלק, שאנחנו קוראים עליו בפרשת השבוע. עמלק מבואר הרבה בספרי הפנימיות, שהוא גם כן מבטא גאווה וחוצפה, בלי סיבה, מגיע ומקרר את האמבטיה, וככה נגד, לא, נכון שהשם עושה ניסים, נכון שהם יצאו ממצרים, לא, אני בא ונלחם איתם, המקום השחצן הזה, שבמבחינה מסוימת הוא ראשית כל המידות הרעות. אנחנו רואים שבלק אומר, ראשית גויים עמלק, ואחריתו עדי עובד. כן, הראש של הגויים, ההתחלה של כל הדברים, של הגוישקייט, של כל הדברים הלא טובים, כל הדברים השליליים, זה מגיע מהעמלק, מהגאווה הזאת, מהסירחון הזה של הישות והשחצנות. ואנחנו נראה היום בעזרת השם מהפרשה איזשהו מסר, איזושהי אזהרה בנושא הזה של הגאווה, משהו מעניין. ודווקא לא בנושא של עמלק, הפרשה גם מדברת על עמלק, ולכן באמת חשוב מחיית עמלק והמלחמה בו וזה, בגלל המקום הזה, בכל אופן אני כמובן מדבר על פי הפנימיות, בעבודת השם, בגלל המקום הזה של הגאווה שאנחנו עלולים ליפול אליו, ומזה להגיע להרבה מידות רעות. אבל נראה דווקא בנושא אחר, במצווה אחרת בפרשה, שגם ממנה, מתוך הנושא ההלכתי שלה, אפשר ללמוד מסר של זהירות מגאווה. אנחנו בפרשה עמוסה במצוות, הכי עמוסה בתורה, 74 מצוות, ובין המצוות עשה יש מצווה מעניינת של בניית מעקה לגג. בואו נראה את זה בתוך המקורות. אז אנחנו במקור הראשון, פרשת כי תצא, פרק כ"ב, פסוק ח'. כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגיך, ולא תשים דמים בביתך כי יפול לא נופל ממנו. כן, אתה בונה בית חדש, אתה צריך מחויב לעשות מעקה. פה מדובר במקום כזה שאתה יכול לעלות לגג, אם יש אפשרות שימוש בגג אז צריך לעשות מעקה כדי שלא יהיה חס שלום דמים, לא יהיה מקרה שמישהו ייפגע ויפול וימות. אומר הספרי, הוא אומר כמה הלכות לגבי הפסוק הזה מתוך המילים. אחד מדברים הוא אומר, בית לרבות היכל. בית זה גם בית השם, גם מדבר על ההיכל של הקדוש ברוך הוא, גם בהיכל המקדש, גם מה צריך לעשות מעקה. זאת אומרת, אנחנו מכירים באמת במסכת מידות שמתואר מידות ומבנה הבית השני, אז כתוב שיש מעקה 3 אמה סביב ההיכל, ועליו יש את הקלי עורב. אבל בדרך כלל חושבים שזה חלק מהיופי של המקדש, יש לו כזה מעקה שהוא מכובד, כמו איזה בניין מפואר. אומר לנו הספרי, לא, זה עניין הלכתי, מחויבים בעשיית מעקה להיכל המקדש, כמו שמחויבים לעשות מעקה בבית הפרטי. כל הפרשנים שואלים, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? אנחנו יודעים שבית כנסת פטור ממעקה, יש גמרא מפורשת, ונפסק ככה להלכה, שבתי כנסיות ובתי מדרשות פטורים מעשיית מעקה. למה? מצוות מעקה, תכף נראה למה, שאלה חשובה, תכף נראה. מצוות מעקה זה רק בבית, לא רוצה להגיד פרטי, אבל רק בבית של חולין. מבנה מקודש לא חויב בעשיית מעקה, אז למה לגבי המקדש כן היה שמה חובה של מעקה? בואו נראה את המקור בפנים. גמרא במסכת חולין,
זה גמרא שם הסוגיה שמדברת בפרק גיד אנשים, מדברת על כמה וכמה מצוות, שאפילו שלכאורה זה מצווה פרטית, גם אם זה שייך לשותפים הם מחויבים בזה. הוא מדבר שם על ציצית, על בכור, על מעשר, ועל בניית מעקה, גם בית של שותפים חייב בעשיית מעקה, אבל בתי כנסת לא. בואו נראה בפנים. מעקה, אומרת הגמרא, אף על גב כתב רחמנה לגגיך, כן, ראינו לפני רגע בפסוק אצלנו בפרשה, לגגיך לשון יחיד, לכאורה דידך אין דשותפות לא, כתב רחמנה כי יפול הנופל ממנו. בגלל שהתורה מוסיפה גם את הטעם, כי אנחנו מפחדים שמישהו ייפול, מישהו ייפול, זה לא משנה אם זה גגך או גגכם. גם אם יש לך בניין בשותפות עם מישהו, מישהו יכול ליפול, אתה מחויב בעשיית מעקה, גם אם זה לא רק אישי שלך. אלא גגך למאיית, אז למה כן כתוב גגך? למיעוטי בתי כנסיות ובתי מדרשות. כמו שאמרנו, בתי כנסת, בתי מדרש, מקומות מקודשים, מקומות של קודש, פטורים מעשיית מעקה. מסביר רש"י למה? בתי כנסיות, רש"י שם על הגמרא כמובן, שאין חלק לאחד מהן בו, שאף לבני עבר הימו. רש"י זה לא שלכם באמת, אתם מקימים בית כנסת יפה מאוד, אבל בית כנסת הוא פתוח, כל מי שרוצה יכול לבוא, זה לא רק לשימוש קבוצתי, בוא נקרא לזה ככה. ברוך השם אנחנו גם זוכרים פה שהבית כנסת שלנו פתוח 24/7, ומגיעים אנשים, יושבים, לומדים. אז מי שרוצה יכול לבוא, גם מעבר לים, אנשים שאתה לא מכירים, אז לכן החובה היא לא שלכם. זה דבר ראשון, רש"י אומר, תכף ננסה קצת יותר לפענח את זה. ועוד, שאינו בדירה, זה לא מקום לדור בו, זה לא מקום להתגורר בו, ולכן אתה פטור מעשיית מעקה. ולכאורה, אותם טעמים שנאמרו לגבי בית כנסת, גם לגבי בית המקדש. אין חלק לאחד מהם בו, ודאי שבית המקדש הוא לא משהו פרטי, הוא משהו של כל מי שרוצה, כל באי עולם. אפילו כתוב גויים, כן, לעתיד לבוא, שהם יאמרו, לכו ונעלה אל הר בית השם. וגם זה לא בית דירה, בוודאי, אם בית כנסת זה לא בית דירה, בית המקדש בוודאי שזה לא בית דירה, בית המקדש אסור לשבת אפילו, כן? בטח שזה לא בית דירה להתגורר בו. שייך לזה שלא תשים דמים בביתך. אוקיי, ננסה תכף לפענח את זה, אבל השאלה, רק אני רוצה לסיים את החלק הראשון שלנו בשאלה, אם בית כנסת פטור, למה בית המקדש, ההיכל, כן מחויב בעשיית מעקה? כן? או, ייפול הנופל ממנו, לכאורה, מי שעלול ליפול, מה זה משנה אם זה שלכם, שלהם? נכון, או. מה אתה אומר רבי ישראל, שמה? אין נפילות בבית הכנסת. רק עליות. האמת שכשבנו פה, אני אספר לכם, שבנינו פה את המבנה, אז כשעשו את השליכט בחוץ, בקיר החזית, עמד איזה בחור מתוק, אמיתי, מנוף איילון, יוצא סיירת מובחרת, נלחם הרבה בעזה בלבנון, המון עבודות פה הוא עשה, עשה את השליכט, עמד על סולם גבוה, וכנראה לא מספיק שם לב מראש, נפל מסולם איזה 3.5 מטר. אני הגעתי 5 דקות אחרי זה, לא הייתי פה, הגעתי כמה דקות אחרי זה, ראיתי שכולם ככה מבוהלים וזה, ובתכלס הוא יצא בלי שריטה, ממש נס. הוא איכשהו החליק מהסולם, ואחרי רבע שעה הוא כבר עוד פעם עלה על הסולם, כמובן בצורה, עיגן את הסולם יותר טוב, אבל היה שם איזה פשלה, וממש נס, שברוך השם. זה אני מתחבר למה שרבי ישראל אומר, שבבית הכנסת אין נפילות, יש רק עליות. אבל כמובן אנחנו כן רוצים להבין, אז בבית המקדש, מה רבי ישראל הולך בבית המקדש, כן מחויבים בעשיית מעקה? אז השאלה רק מתגברת. אז באמת ננסה רגע לפענח למה באמת בתי כנסיות פטורים. רש"י אומר, הרי אם אנחנו רואים ששותפים מחויבים, מה אכפת לי בבית כנסת שזה גם לבאי עולם? אתה אומר שגם שותפים מחויבים, כולם. מה ההבדל? מה נקודת ההבדל מבחינת הגדר ההלכתי? שבשותפים אתה יכול להגיד, גם אם אתה לא פרטי, גם אם אתה ביחד עם עוד מישהו, אפילו 4, 7, בניין, נגיד, בניין מגורים שיש בו 12 דירות או יותר, בניינים החדשים של היום 10 דירות, אני יודע בסוף למי לפנות, יש לי כתובת, אתם כולכם, הבניין הזה שלכם, אתם רכשתם דירות, הבניין שייך אליכם, ביחד כל אחד ייתן את חלקו ותבנו מעקה. בית כנסת, זה לא שזה שותפות, זה מי בונה את הבית כנסת? הקהילה המקומית, כן? מכספי הציבור של נותנים את זה לצורכי העיר, או מי שבונה את הבית כנסת, הם בונים, ומצד שני למי זה שייך? אני לא יכול לחייב אותם. מבחינה הלכתית, זה נכון גם אם נגיד שיש פה את הסברה, כי פה לא נופל ממנו, אין לי את מי לחייב. הם אלה שבונים, ואומרים, אבל זה לא שלנו. אנחנו מחויבים על פי ההלכה, שהבית כנסת תהיה פתוח לכל מי שרוצה, כל באי העולם, גם מי שבעבר לים, לך תחפש אותו, אין לי כתובת למי ללכת ולחייב. ועד העיר. ולכן, אבל זה לא שלהם. ועד העיר אחראי על מה שמצורכי העיר. זאת אומרת, זה בית כנסת זה לכולם, שהם בונים את החומה, שהם בונים את הדברים שלצורכם. נכון, אבל בגלל שבית כנסת זה מקום שהוא כלל ישראל, ואסור לך לסגור את הדלת בפני אף אחד, יש אמרה יפה שאומרת, למה לאדם יש מקום קבוע בבית כנסת? זו אמרה שראיתי שמביא, איך קוראים לו, הרב, באר מים חיים, העלונים האלה. באר הפרשה, לא באר מים חיים, באר הפרשה. הרב בידרמן מביא אמרה מאוד יפה, הוא אומר, למה לאדם יש מקום קבוע בבית כנסת?
כדי שאם יבוא אורח, שיהיה לך מה לתת לו. אתה נמצא בבית כנסת, מה תגיש לאורחים? אתה תביא לו את הכיסא שלך. אהבתי מאוד. אה, אז, אה, אז אני אומר, בגלל שהוועד העיר, נכון שהם אלה שממונים לאסוף את הכסף ולבנות, אבל אתה לא יכול לחייב אותם מהקה, כי אומרים, זה לא רק שלי, זה של כולם. אז פשוט אין לך למי לכן הם פטורים, הם רוצים שיעשו, אולי זה טוב שיעשו, אבל אתה לא יכול לחייב אותם. ומזה לבית המקדש, למה? מזה נתנו לו הסבר לגבי בית המקדש. בית המקדש, אני כן יכול לחייב את זה מכספי בית המקדש, למה? כי כספי המקדש הם לא מוועד העיר, הם לא של עיריית ירושלים, זה לא של קבוצה מסוימת, כספי המקדש זה של כלל ישראל, שבונים את המקדש, שקנו את השטח של המקדש, שמנהלים את כל צרכי ההקדש, צורכי בדק הבית, הכל מכספי ציבור של כולם. אז כולם, יש לך ביד את הכסף של כלל ישראל, יש לך בהחלט מאיפה להוציא כסף לחייב את המעקה. זה ההבדל בין בית המקדש ובית הכנסת, שבית הכנסת נבנה בצורה מקומית לשימוש של כולם, בית המקדש נבנה בבנייה של כלל ישראל לשימוש של כלל ישראל, ולכן פה אתה יכול לחייב את זה. זה הסבר אחד שהרבי מביא. בוא נראה את זה על פי הגמרא בזבחים, בנושא הבנייה של המקדש נראה. קט"ז עמוד ב', דתניא, כתוב אחד אומר, ויתן דוד לארנן במקום שכלי זהב משקל 600, זה בדברי הימים כתוב, בקניית הר הבית, כן, הגורן הארוונה היבוסי, כתוב שהוא נתן לו 600 זהב. וכתיב בשמואל, לעומת זאת כתוב, ויקן דוד את הגורן ואת הבקר בכסף שקלים 50. אז הוא נתן 600 או 50, אומרת הגמרא חישוב מאוד יפה, הכיצד? גובה מכל שבט ושבט 50 שאין 600, 600 זה בדיוק 50 כפול 12. כי כל שבט נתן 50 שקלי זהב, אז כולם ממש היו שותפים בקניית השטח. ועל דרך זה גם בבניית הבית כמובן, ובצורכי הציבור, מחצית השקל, כל מה שהלך שם, ולכן שם אתה יכול לבנות את המעקה. בוא נראה בלשון של הרב, בליקוטי שיחות חלק כ"ד, חיוב מעקה אינו על הבעלים של הבית. אבל בני העיר אין חלק לאחד מהם בבית הכנסת, מכיוון שאף אבני עבר הים, או כמו שרש"י אומר. ומילא לא שייך להעמיס עליהם את החיוב לעשות מעקה. אתה לא יכול, זה לא שלי. ומכיוון שבבית המקדש יש לכל יהודי חלק, לכן התחייבו ישראל לעשות מעקה כאשר הם בנו את המקדש, כולם כבר נתנו את חלקם, וזה מגיע בתור נציגות של כל הציבור כולו. בצורה אחרת, הרבי אומר שם מעניין, אני אזכיר את זה רק בסוגריים, שבית המקדש זה בעצם בית של השם. כן, מקום פה אשב כי ביתיה, מנוחתי, בית השם אנחנו קוראים לזה. ולכן שזה בית של השם, אז כביכול הקדוש ברוך הוא מחויב בעשיית מעקה. אפשר לומר על דרך הדרש, אבל מובא במדרש שהקדוש ברוך הוא משהו עושה, אומר לישראל לעשות. נגיד דבריו ליעקב, הוא כמה שמצווה לישראל, כל מצווה שהוא מצווה אותנו, הוא גם בעצמו עושה, מניח תפילין, כמובן בצורה הרוחנית שלו. אז כיוון שזה בית של השם, אז זה כן מחויב, זה בית פרטי כביכול, כן, זה בית של השם, יש פה זהות אחת, מישהו אחד שגר פה, השכינה, ולכן מחויב בעשיית מעקה. אז אנחנו בעצם שלוחים של הקדוש ברוך הוא לעשות את המעקה לבית שלו. זה בצורה אחרת על פי הדרש, על פי הטעם הזה, שאם יש לנו את מי לחייב או אין לנו את מי לחייב. נעבור להסבר השני ברש"י. רש"י אומר דבר שני בבתי כנסיות למה פטור? כיוון שזה לא בית דירה. אמרנו גם בית המקדש לכאורה זה לא בית דירה. מקום שגרים בו, מתגוררים בו. אני השבוע זכיתי ללמוד עם תלמידיי בכיתה פתחנו את מסכת יומא. אז הדבר הראשון שם עלינו מלשכת פרדרין, ש7 ימים קודם יום הכיפורים, מפרישים את הכהן הגדול ללשכת פרדרין, אז המפרשים שם עומדים על זה שלכאורה איך יכול להיות שהוא ישב שם ושכב שם וישן שם, הרי בית המקדש אפילו אסור לשבת, רק למלכי בית דוד מותר הישיבה, אבל הוא שם ממש התגורר 7 ימים. אז אומרים שזה היה בנוי בצורה כזאת בדיוק על הגבול של החומה והכניסה מבחוץ, שזה לא יתקדש. אבל בפשטות בית המקדש לכאורה זה לא מקום של דירה. איפה ישנים? גם בבית המוקד בחצי החיצוני, נכון, מחצי החומה ולחוץ, נכון. היה שם סימונים. אבל הרבי אומר משהו מעניין. אנחנו עוד מעט, אנחנו מתכוננים לחג הסוכות תכף, כן? קצת יותר מ30 יום. ובחג הסוכות, לא להלחיץ. זה אותי הפסק. 30 יום קודם בחג. חג הסוכות, מה הדבר המרכזי שקובע את הדירה? פה כבר הסוכה בנויה, פרגולה, רק צריך לשים את הסכך. מה המקום המרכזי, לפי הגדר ההלכתי, מה קובע אם זה תשבו כן תדורו? על מה מברכים לישב בסוכה? לא על שינה. על האוכל, על סעודה. הסעודה היא זאת שעיקר דירתו של האדם. רואים את זה אגב גם בנושא חנוכה, אפרופו, מתכוננים לחגים הבאים. איפה אדם צריך להדליק את הנר חנוכה? אם הוא אוכל ארוחת ערב במקום אחד והולך לישון במקום אחר, איפה שהוא אוכל. האכילה היא קובעת את עיקר דירתו של האדם, זה מעניין. האכילה היא קובעת את עיקר דירתו של האדם. מזה, טוב, בוא נראה את זה רגע בשולחן ערוך, בהלכה. מזה אפשר להשיג גם לגבי בית המקדש. אמנם בית המקדש לא ישנו שם במקום המקודש, אבל כן אכלו, גם במקום הקודש אכלו. ואם הייתה אכילה, אז זה מקום שכן עשוי לדירה. לעומת בתי כנסת יותר מדרש, בדרך כלל, אם זה לא מדרש חסידי, שהוא לא עשוי לאכילה. אומר השולחן ערוך הרב, אורח חיים תרל"ט, דרך זה גם בטור שם אורח חיים.
וברכת להישב בסוכה שבירך על אכילת שחרית, אנחנו בחלק ג' של הדף, כן? היא פותרת את השינה וטיול בסוכה כל היום. כן, הרמב"ם, זה הלשון של הרמב"ם, שאדם צריך לטייל בסוכה, זה ביטוי מאוד יפה. את השינה וטיול בסוכה כל היום, שאין צריך לברך עליהם. למה? כיוון שכולנו נשכים ותפלים לאכילה, שהיא עיקר מצוות הישיבה בסוכה. עיקר הדירה, תשבו כאן תדורו, זה אכילה. ולכן בית המקדש יש בו אכילה, אכילת קורבנות כמובן, אכילת קודשים, ולכן הוא מחויב בעשיית מעקה. יבוא התלמיד המפולפל וישאל, רגע, אבל איפה אוכלים את הקודשים? בעזרה, לא אוכלים בדרך כלל בתוך ההיכל? כן, יש מקרים שאוכלים בהיכל. כן, מותר לאכול בהיכל, הרמב"ם אומר את זה, זה מבוסס על פסוק, מותר לאכול במקרה הצורך, גם בתוך ההיכל, בקודש כמובן. ולכן ההיכל מחויב בעשיית מעקה, כי זה כן מקום לדירה. בוא נראה רמב"ם מעשה הקורבנות, פרק י' הלכה ג' ואין חטאת ואשם ושירי מנחות נאכלין אלא לזכרי כהונה בעזרה, בדרך כלל זה בעזרה בחצר, עזרת כהנים כמובן. ואם נאכלו בהיכל נאכלו, שנאמר לכל מנחתם ולכל חטאותם ולכל אשמם בקודש הקודשים תאכלנו כל זכר יאכל אותו. אז כמובן קודש הקודשים פה לא כפשוטו בבית קודש הקודשים אלא גם בהיכל המקודש, גם שם אפשר לאכול, ואם שם אפשר לאכול אז יש שם דירה, ואם שם יש דירה אז מחויב בעשיית מעקה. אז הסברנו את שני הטעמים שרש"י מביא, גם את העניין של האם יש לי את מי לחייב, בבית הכנסת אין לי את מי לחייב, כי זה בנייה מקומית לצורך כולם, בבית המקדש יש את מי לחייב, זה בנייה של כלל ישראל, גם את העניין של תשבו כן תדורו, בבית הכנסת לא דרים, לא מתגוררים, לא אוכלים אכילה של קבע, אוכלים, לא אוכלים אכילה של קבע של סעודה, בית המקדש אוכלים אכילה של קבע, זה קורבן, זה מצווה, זה ודאי אכילה קבועה, בשר משובח, אז מילא כן יש שם את החובה של עשיית מעקה. אז זה על פי ההלכה. מכאן אנחנו רוצים לחזור לנושא בו פתחנו, אני אחזור למי שלא היה בתחילת השיעור, אנחנו פוגשים בפרשה את עמלק, והקליפה של עמלק זה החוצפה, זה הגאווה, כמו שרואים אצל המן מזרע עמלק, שהוא מלא בגאווה ושחצנות. איך אנחנו מסתדרים עם הגאווה? נראה את זה דווקא מתוך המצווה הזאת של עשיית מעקה. אבל נפתח בסיפור שחז"ל מספרים על רבי יהודה בן בתירא, שהוא ישב בנציבים בבבל, ופעם אחת הגיע בפניו קוטי, והתחיל להתגאות בפניו, הוא אומר לו, אני קוטי, אני לא יהודי, אבל אני מתחפש ליהודי, וכל שנה אני מגיע ככה בערב פסח למקדש, ומצליח לעבוד על הכהנים ולאכול מבשר הקורבן פסח, גם כן להצטרף אל איזה חבורה, וככה התחיל להתגאות. אז רבי יהודה היה הפיקח, אומר לו, תראה, באמת אתה רציני, אתה פייטר רציני, אבל אני שומע, אתה אומר לי שאתה לקחת פעם את הרגל, פעם את הראש, אני שומע את החלק המשובח הרציני, לא באמת נתנו לך לאכול. הוא אומר לו, מה החלק המשובח? הוא אומר לו, העלייה והחלב, זה לא נתנו לך לאכול. בוא לא, אני שנה הבאה מבקש מהם את העלייה. הוא מגיע לבית המקדש, מבקש את העלייה, והכהנים כאילו מרימים גבה, מה, יהודי לא יודע שאסור לאכול את העלייה, שזה לא לאכילה. כן, הזנב שם השומן ששורפים אותו. ומתחילים לברר פה ושם, מגלים שהוא קוטי. ואמרו לו, מי אמר לך שכדאי לך לאכול את העלייה? הוא אומר לו, זה רבי יהודה בן ביתרא אמר לי מנציבים. אז שלחו לרבי יהודה בן ביתרא, אמרו לו, אתה יושב בנציבים, ומצודתך פרוסה עד ירושלים. אז על זה אומר שלמה המלך במשלי, כן? לפני שבר גאון, שהגאון, הגאווה מביאה לשבר, מי שמתגאה ומתרברב יותר מדי, בסוף נופל רציני. מי שרוצה גם יכול לראות את זה בענייני הפוליטיקה, אבל לא ניכנס לשם. כל האדם שמלא בגאווה ושבטוח בעצמו בסוף, מקטין את החבר שלו, בסוף הוא בעצמו זה שנופל. והשלה הקדוש לומד שזה מצוות מעקה. מה זה ועשית מעקה לגגיך על פי הפנימיות, על פי הסוד? גג זה, כן, כמו שהולך הסלנג היום, כן, דיברנו על סוכות, שלא יעוף לך הסכך, כן, זה העניין של הלמעלה, הגאווה, גג העולם, כן, המקום שאתה גבוה. אומרת התורה, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגיך. יש לך מעקה, יש לך גאווה, כן, שמינית שבשמינית, אדם תלמיד חכם צריך שיהיה לו קצת, אבל ועשית מעקה לגגיך, תתחום את הגאווה, תשים לב, לצמצם אותה, שתהיה במידה נכונה, אחרת ייפול הנופל ממנו, לפני שבר גאון. בסוף אתה, מרוב גאווה, אתה עלול ליפול. וזה בית חדש, כן, בוא נראה את זה בלשון שלה הקדוש. אוקיי. אחת המשתתפות פה בשיעור בזום מעירה שאצל התימנים, אז בסוכה כן מברכים על כל פעם שנכנסים לסוכה, לא רק שאוכלים. בדיוק, גם הגר"א. אז מעניין איך אנחנו לפי זה יכולים להסביר את המקדש, אבל טוב, מעניין. נקודה מעניינת. אומר השלה הקדוש בסוף פרשת כי תצא, ועשית מעקה לגגיך, מצאתי רמז. גג הוא גבוה, ורומז שיעשה גבול לגאווה, לגבהות. ואם לאו, משם תהיה נפילתו, כי ייפול הנופל ממנו. לפני שבר גאון, כמו שאומר שלמה המלך, כן, הנפילה מגיעה, השבר מגיע מתוך המקום של הגאווה והגאון. עכשיו, היה אפשר לחשוב שמתי אני צריך להיזהר מהגאווה שלי, לא להתנפח מדי, לעשות מעקה, לעשות צמצום וגבול לגאווה שלי, מתי שאני מתגייס סתם בענייני חולים, בענייני עולם הזה. אומר לך מדרש ספרי,
ביתך לרבות בית לרבות היכל. גם אם אתה בונה בית מקודש, גם אם הבית שלך זה לא בית של חולין, זה לא שאתה עכשיו מתגאה בביזנס שלך, אתה לא מתגאה ברכב שלך, אתה מתגאה בעבודת השם שלך, בהיכל, בקדושה, גם בהיכל צריך מעקל. גם בבית של קדושה, גם במקום שהוא מלא בתחושה של ויגבל יבוא בדרכי השם לכאורה, שזה טוב, שאדם יהיה גאה בעבודה הרוחנית שלו, גם שם צריך לשים מעקל לגגיך, כי אחרת גם כן ייפול הנופל ממנו. גם בעבודה רוחנית שהיא גבוהה, אדם עלול ליפול. ולמה? הרבי אומר, הרבי מסביר את זה ככה, ייפול הנופל ממנו, זה לא מדבר בדרך כלל על בונה הפגע, כן? כתוב, ועשית לשון נוכח מעקל לגגיך, כי ייפול הנופל בגוף שלישי, מישהו אחר יעלה ויפול. כשאתה בעבודת השם מלא בגאווה, אתה עלול להזיק למישהו אחר, כי כשאתה בונה בית של היכל, בית של קדושת, בית במטאפורה, כן? אתה בונה פה איזשהו בניין רוחני בעולם, ולכאורה מתוך זה יכול להאיר ולהשפיע על כל הסביבה שלך, כמו ההיכל, כמו המקדש שהאיר לכל העולם. אם אתה מלא בגאווה, אז לא רק שההשפעה שלך לא תגיע בצורה טובה, אתה עלול אפילו לגרום לו להתרחק. אדם שמנסה להשפיע, אבל הוא עושה את זה משחצנות, אז המקבל, המושפע, הוא מריח את זה, זה לא נעים לו, הוא בורח, הוא לא רוצה לקבל את ההשפעה הזאת. אז ייפול הנופל ממנו, אתה גורם למישהו ליפול בעבודת השם, בגלל שהבית של הקדושה שלך מלא בגאווה. וזה אגב ההבדל בין בית כנסת, גם פה זה מתחבר ההבדל בין בית כנסת לבית המקדש. כי בית כנסת ובית המדרש, שזה מראה על תפילה ועל תורה, שאתה מתפלל ולומד תורה שזה לעצמך, לא חייב שם מה, גם אם לא תצליח להתגבר על הגאווה, בסדר, בתוך הלב יהיה לך את הגאווה שלך לתפילה והתורה, תעבוד על זה עם עצמך. זה לא סכנה למישהו אחר, זה לא ייפול לנופל. בית המקדש זה לא כמו תפילה ותורה, בית המקדש זה מקום של לקדש את העולם, להקריב קורבנות, לזכך את הגשמיות, להאיר מבית המקדש לכל העולם, חלונות שקופים אטומים וכולי. מקום שאתה משפיע השפעה רוחנית, שם זה קריטי שלא יהיה לך גאווה, כי מתוך ההשפעה שלא ייפול לנופל ממנו, שלא תשפיע, שלא תגרום למישהו ליפול במדרגתו. וזה מדהים לראות איך שזה מתאים, הנושא הזה של המעקל לבית כנסת, לבית המקדש, בעבודה הרוחנית. בוא נראה את זה בלשון של הרבי, ליקוטי שיחות שם, עמוד 142. ההוראה שאפילו גג המקדש נדרש למעקל, מכיוון שאפילו כאשר אוחזים כבר בתכלית העלייה, כן, אתה בונה בית של היכל, אני בונה בית של שכינה, באמת השכינה שורה פה, איזה יופי. מוכרחים להיזהר ולהישמר על ידי הרגש הביטול. ואדרבה, כלים הנגמרים בטהרה צריכים טבילה לקודש. דווקא הדברים שהם הכי, לכאורה נעשים ספץ ככה ברמה רוחנית גבוהה, כלים נגמרים בטהרה, צריכים עוד פעם להטביל אותם, אם רוצים להשתמש איתם לקדושה, שטבילה תמיד ידוע בחסידות, שטבילה זה עניין של ביטול, טבילה זה גם אותיות, הביטול, בכתיב חסר. הוא הולך למקווה כדי לבטל את עצמו, ככה להשקיע את עצמו במים, לדעת שהוא כמו בריאה של הקדוש ברוך הוא בטל בעולמו, כמו הדג במים, ואז הוא מגיע לעבודת השם נכונה. אז זה המסר שאנחנו יכולים ללמוד מפה, שאנחנו ברוך השם כל אחד, כן, כי תבנה בית חדש, יש פה ברכה, יש פה, רש"י אומר שזה בתוך רצף של פסוקים של ברכה, אחרי מצוות שילוח הקן, יש שם ברכה שתזכה לבנות בית חדש, אנחנו כן רוצים לזכות לבנות בית חדש, אבל צריך לשים לב בזהירות למעקה, שלא, גם אם זה בית של קדושה, בית רוחני, בית שכולנו, כל אחד יש לו את הטביעת אצבע מיוחדת שהוא בא לטבוע בעולם, להשפיע על הסביבה, להיזהר שזה לא יהיה מתוך גאווה, כי זה יכול להרחיק מישהו. נקודה לסיום, יכול לבוא מישהו ולומר, הרבי שם מסיים את השיחה, טוב, אני כל כך מפחד שהעבודה הרוחנית שלי שאני בונה, תגרום למישהו להתרחק, אני גאווה, אז אולי אני לא אעשה, אז עזוב, אני לא אלך להשפיע על אף אחד, נשאר בבית, לא ניקח סיכונים, אולי לא נבנה בית וזהו. בית מקדש, בוא לא נעשה השפעה החוצה. אז הרבי בתוך השיחה מביא סיפור, וזה דבר נדיר שבתוך שיחה, ככה בליקוטי שיחות מסודרת, מוגעת, יש גם סיפור. בהתוודיות הרבה פעמים הרבי היה מספר סיפורים, אבל בליקוטי שיחות, השיחות הארוחות, השיעורים, אם נקרא לזה ככה, פחות מצוי סיפורים שם, אבל הרבי מביא סיפור שסיפרנו בעבר כמה פעמים בשיעור, אבל סיפור באמת מתוק, ראוי לחזור עליו. גם עם האדמו"ר האמצעי, שהזכרנו אותו בתחילת השיעור, בן של האדמו"ר הזקן, שהוא היה אומר חסידות מאוד בשופי, מאוד ברחבות, הכינוי שלו היה רחובות הנהר, באמת אריכות מאוד גדולה וברכות ובבהירות, והוא היה מבקש ותובע מחסידיו שהיו מגיעים אליו ללובביץ', שכשחוזרים מלובביץ' לביתם, בדרך כל מקום שהם עוברים בו, הם מחויבים לעצור ולחזור חסידות. אתם הגעתם לפה, זכיתם בקרדיט לשמוע דברי חסידות, דברי אלוקים חיים, תשתפו הלאה, תשתפו, כל מי שאתם אומרים בדרך תחזרו בפניו. והיה אברך אחד שבאמת היה יהודי רציני, חסיד, עובד השם, שהוא נכנס לרבי לפני שהוא יצא מלובביץ', אמר לו, רבי, יש לי בעיה. אומר, ברוך השם הקדוש ברוך הוא חנן אותי בכישרון, ואני אומר את הדברי חסידות ככה בטוב טעם, ואנשים נהנים לשמוע, ומגיעים הרבה לשמוע, וכולם ככה מלקקים את השפתיים. זה יוצר לי גאווה, אני רוצה שהרבי ייתן לי פטור מהחזרת חסידות, אני מרגיש שזה פוגע לי בעבודת השם. אז הרבי הסתכל עליו ואמר לו משפט ביידיש, אמר לו, אציבלה זולפונדיר ורן, או ברחסידה זולסטוחזרן, שזה אומר בעברית, בצל יהיה ממך, אבל חסידות אתה צריך לחזור. בצל זה אולי לפעמים דבר מסריח, אבל אתה צריך לחזור חסידות. בצל אגב זה מסריח בפני עצמו, כשחותכים אותו ומטבלים אותו זה מצוין. אבל אל תהיה עסוק אני אהיה מסריח, תשתף את עבודת השם שלך עליו, ואתה צריך לעשות את התפקיד שלך, ותדאג לזה שלא תהיה, אל תהיה עסוק אני כן טוב, אני לא טוב, תעזוב את זה, תמשיך הלאה, תהיה מרוכז בתפקיד שלך בעולם, בשליחות שלך בעולם. אז זה גם לעניין שלנו. אל תגיד אני מפחד, אולי לא יהיה לי מעקל הגאווה, מישהו יתרחק, אני לא אצליח להשפיע נכון על הזולת.
אתה צריך להיות שקוע בתפקיד שלך, וכל כך תהיה שקוע בתפקיד שלך, שגם אל תהיה מרוכז בגאווה שלך, בכישרונות שלך, בדברים שלך, פשוט תעשה מה שאתה צריך, ותבנה מעקה, ותעשה את ההשפעה, אין לך את הזכות להיפטר מהעבודה שלך. כי תבנה בית חדש, ואתה צריך לעשות שני הדברים גם יחד, גם להשפיע, וגם להיזהר להיות שקוע בישות שלך. נראה את הלשון של הרבי לסיום. יהודי צריך לבנות בית להשם, על ידי העמדת סביבה יהודית סביבו. והוא לא יכול לסמוך על אחרים, אלא נדרש להיות בית חדש, כן? לכל יהודי הוכן חלק בעולם, שהוא צריך לברר, והוא צריך לחדש בזה, לעשות ממנו דירה לא יתברך. כל אחד, למה זה נקרא בית חדש? כי אתה מחדש, כל אחד יש את החידוש שהוא מחדש בעולם, משפיע בהשפעה מיוחדת שלו, והוא צריך לעשות את זה, ויחד עם זה להיזהר במקום הזה של עשית מעקה לגגיך, שלא יהיה גאווה, וזה אולי גם חלק, בזה אנחנו גם נקיים את המצווה האחרת, החשובה בפרשה, תמחה את זכר עמלק לא תשכח, שאנחנו מוחים את הגאווה, את החוצפה, את הישות הזאת של עמלק, בזה שאנחנו נוהגים במידה הפוכה של ענווה, של ביטול, של לתת את עצמנו למען הזולת, להשפיע הלאה את הרוחניות, ודרך זה כמובן כל אחד מהבית החדש, הפרטי שלו, נזכה בעזרת השם באמת לרבות היכל, שנזכה לבית השם האמיתי, בית המקדש, ונעשה שם מעקה, בקרוב ממש בעזרת השם. שבת שלום.